פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שמות שנת תשע"ו, עוסקת הפרשה בירידת בני ישראל למצרים. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. בתחילת פרק ב' בפרשת השבוע עוסקת התורה בלידתו של משה רבנו. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, ותער האישה ותלד בן, ותרא אותו כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה ירחים. רבותינו, בראש ובראשונה חז"ל בגמרא במסכת סוטה, ולאחר מכן רבותינו הראשונים, שואלים מה פירוש המילה וילך. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. המילה הזאת מיותרת. היה צריך לומר ויקח איש מבית לוי את בת לוי. מה זה וילך? למה המשמעות של זה? אני אתחיל הפעם לא מדברי חז"ל בגמרא, אלא מדברי רבותינו הראשונים. אבן עזרא, על הפסוק הזה אומר אבן עזרא, בערים רבות היו יושבים ישראל, כי רבים היו, וכולם יקראו ארץ רעמסס, ואולי בעיר אחרת הייתה זאת. אומר לנו אבן עזרא, בשעה שכידוע לכולם, לאחר שעמרם גירש את אשתו, גירשו כולם את נשותיהם, אז אנשים הלכו לגור בעיר אחרת. לכן כתוב וילך, כי עמרם הלך לעיר אחרת להביא את אשתו. אלה הדברים שאומר אבן עזרא. שואל הרמב"ן, ולשמה הזכיר הכתוב כן? אם נאמר כדברי אבן עזרא, שהוא הלך להביא את אשתו, אז בשביל מה צריך להגיד וילך? למה זה משנה אם הוא הלך? אתה רוצה לספר שהם התחתנו, אז מה זה וילך? זה משנה לך שהוא הלך מרעמסס לדמנהור? מה זה משנה לך? למה? אתה רוצה לומר שהם התחתנו, אז תכתוב ויקח איש מבית לוי את בת לוי. אתה רוצה לספר שהייתה חתונה, מה ההליכה הזאת להביא אותה? מה הידיעה המרעישה בזה שהתורה צריכה לכתוב וילך? עונה הרמב"ן תשובה, בעבור שלא חשש לגזרת פרעה ולקח לו אישה להוליד מן הבנים, אמר הכתוב כן. וילך בא לומר את התעוזה של עמרם. אף על פי שהייתה גזרה, כל הבן הילוד היורה תשליחו. ולכאורה עכשיו הוא הלך והחזיר את כל ה... החזיר את אשתו, החזירו את כולם את נשותיהם, אף על פי שידעו שברגע שיוולדו בנים זכרים, ישליחו אותם לתוך היאור. וילך זה מראה על התעוזה של עמרם ללכת לעשות פעולה להחזיר את אשתו, אף על פי שהוא ידע שכשהוא יחזיר את אשתו התוצאה תהיה שיוולדו ילדים וישליחו אותם אל היאור. כל זה יהיה בתוך כל זה. אומר הרמב"ן, בעבור כי בכל מזדרז לעשות עניין חדש יאמר כן. כשאתה עושה דבר חדשני התורה כותבת וילך. הוא מביא על זה כמה וכמה דוגמאות. האחד, וילך ראובן וישכב את בלהה, דבר שהוא דבר פלאי, אז התורה כותבת וילך. אותו דבר מופיע בספר הושע, כשהושע לקח אישה שנקראת גומר בת דבלים, אז שם כתוב וילך ויקח את גומר בת דבלים. דבליים, טוב. עד כאן דברי הרמב"ן. האברבנאל מביא תשובה נפלאה. כדי שלא לגור עם האישה שהתגרשת ממנו. הוא לא רצה לראות אותה אחרי שהוא התגרש ממנה, מה? מי אמר שיש איסור? כדי שלא יראה אותה. מה, דבר מאוד פשוט. אתה ברוך השם נשוי, נכון? נשוי? אתה לא יודע. לא, אני שואל בגרושים, בני אדם גרושים, נפרדים, אין לה עניין להיפגש אחד עם השני. לכן הלך לגור בעיר אחרת.
טוב, האברבנאל שואל מה זה וילך, וכוונת התורה האלוקית להודיע שנישואי אמרם עם יוכבד היא בגזרת עירין ובמימר קדישין. החתונה הזאת זה חתונה שנעשית בגזרת עליון ובמאמר קדוש, לפי שהיא הייתה דודתו של אמרם. פירוש הדבר, יוכבד היא הדודה של אמרם, וכפי השכל המדיני לא היה דבר זה דבר הגון. ההיגיון אומר שבן אדם לא מתחתן עם דודה שלו, ואין זה דבר הגון שישא אדם את דודתו כמו שלא ישא האדם את אמו. אסור, אסור, רק שעכשיו דבר לפני מתן תורה, אחרי מתן תורה זה אסור. הוא מדבר גם לפני מתן תורה. לפני מתן תורה אומר זה גם לא היגיון שאדם מתחתן עם הדודה שלו. בוא תשמע את ההיגיון של האברבנאל. אז בראש ובראשונה אני רוצה להיכנס לאיסור. אחרי מתן תורה זה איסור קראת, אדם שמתחתן עם דודתו בקראת. אבל כותבים המדרשים, ובראשה מדרש לקח טוב, שיוכבד הייתה אחותו של קהת, לא מאותו אמא. גרשון, קהת ומררי נולדו מאמא אחת, לאמא הזאת קראו אותה, זה השם שלה, איך קראו לה? אותה. איפה זה כתוב? פסוק בפרשת פנחס, אשר ילדה אותה ללוי. אז ילדה אותה, זה אותה, קראו לה אותה. האישה השנייה קראו לה בשם עדינה. היו לו שתי נשים, לאחת קראו אותה ולשנייה קראו עדינה. אז הם משתי נשים שונות. אומר המדרש לקח טוב, אם ככה, אז זה לא איסור בדיני בני נוח, כי בן נוח נאסר בנישואים בקרובותיו מן האב. בן נוח מותר בקרובותיו מן האב ואסור בקרובותיו מן האם. אז יוצא שהיה להם אבא משותף, אבל אמא שלא הייתה משותפת, היה להם שתי נשים. אז אמא אחת ילדה את גרשון קהת ומררי, ואמא אחרת ילדה את יוכבד. אז הם היו אחים רק מן האב ולא מן האם. אומר המדרש, לכן זה לא אסור מבן נוח, כי בן נוח מותר בקרובותיו מן האב ולא מן האם. עד כאן דברי המדרש לקח טוב. שואל החזקוני, ולמה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? למה נתן הקדוש ברוך הוא לחתן את אמרם עם יוכבד? כותב החזקוני, בפרשת שבוע הבא, פרשת וערה, מה שהסכים הקדוש ברוך הוא שיצא אדם גדול כמשה מחתונה שעתיד להזיר עליהם, מנישואים שהקדוש ברוך הוא עתיד לעשור אחרי קבלת התורה, אומר פשוט מאוד, לפי שאין מעמידים פרנס על הציבור אלא אם כן יש קופה של שרצים תלויה בצווארו. הגמרא אומרת מסכת יבמות, מעמידים קופה של שרצים על צווארו, למה? פן יתגאה על הציבור. ברגע שיש לו קופה של שרצים, אומר, תשמע אדוני תירגע, למה אנחנו יודעים יש עליך תיק. אז ככה בן אדם לא יתגאה. היום ברוך השם גם אם אין לו תופרים לו, אבל בדורות שעברו אומרים חיפשו מישהו שיש לו תיק ואז בחרו אותו שיהיה מסודר. היום מזהירים אותו, אל תתמודד אחרת נתפור לך תיק. פה יש מומחיות עצומה לתפור תיקים במדינה הזאת. בכל אופן, אלה הדברים שאומר החזקוני. אומר האברבנאל, למה התורה כותבת וילך? בגלל שהדבר הזה הוא פלא. הנישואים האלה הם נישואים פלאיים, שהולך אדם ונושא את דודתו, דבר שהוא פלא. ואין זה הגון שישא אדם את דודתו כמו שלא ישא האדם את אמו. כאן בא אברבנאל ואומר דבר נוסף, כי האיש הוא המושל באישה. אמרו לי שבדור הזה השתנו התוואים. אני רק כותב מה אומר האברבנאל, יכול להיות שהשתנו כל אחד עם הבעיות אצלו בבית, אבל אני אומר מה אומר האברבנאל. כי האיש הוא המושל באישה,
ואיך ימשול האדם בדודתו? אתה יכול למשול בדודה שלך? או באמו, בעבור, בהיותו, מוטל עליו לעירה מלפניה. הוא חייב לנהוג כבוד בדודה שלו. דודה שלו. נו, איך יכול להיות שאמרם לוקח את יוכבד דודתו, לא לאישה? דודה שלו. איך זה מסתדר? אבותה, אני רוצה לומר דבר נפלא. נישואי אמרם עם יוכבד היו כשיוכבד הייתה בת 124. מה, לא? צעיר מדי או מבוגר מדי? לא. תלוי. בדורו של אדם הראשון זה ינוקה. אז זה תלוי. הנישואים היו, היא הייתה בת 124. או 123. פחות או יותר. בין הגיל הזה לגיל הזה. אני לא יודע להגיד לכם בין כמה היה אמרם. אין לי מושג. עדיין לא מצאתי בין כמה הוא היה. מצאתי בסדר הדורות שהיא הייתה בת 124. נו, בין כמה הוא היה? אינני יודע. אבל זה ודאי, יוכבד נולדה בין החומות. הוא נולד כבר בתוך מצרים. הוא לא מנוי ביורדי מצרים. מנויים ילדי לוי, גרשון קהת ומררי. הוא לא מנוי שם. הוא הבן, הוא הבן של קהת. הוא לא נולד בארץ ישראל, הוא כבר נולד במצרים. אז בין כמה הוא היה? אינני יודע. אם הוא נולד אחרי 10 שנים, או 20 שנה, או 30 שנה, אינני יודע. לא מצאתי בכתובים. אבל לכאורה יש פער של עשרות שנים בין אמרם לבין יוכבד. עשרות שנים. עשרות שנים להפר, כשהגבר הוא בן 40 והבחורה בת 20, כבר שמענו. גבר יכול להיות בן 50, בחורה יכול להיות בת 30, שמענו. אבל שהבחורה תהיה בת 70 והבחור יהיה בן 20, לכולה אלמה זה מוזר. בייחוד כאשר אצל אסתר המלכה כתוב שאסתר נקשה לפני אחשוורוש בת כמה היא הייתה? 70. בת 70. זה אחד מהניסים של פורים. שאסתר מצא חן בעיני כל רואיה. פלא מופלא. הולך אמרם ומתחתן עם יוכבד שמבוגרת ממנו בעשרות שנים, וכשהיא הייתה קלה מתחת לחופה היא הייתה בת 123. שנה לאחר מכן היא ילדה את מרים. היא הייתה בת 124. 3 שנים לאחר מכן היא ילדה את אהרון. היא הייתה בת 127. 3 שנים מאוחר יותר היא ילדה את משה. היא הייתה בת 130 שנה. זה הסדר. הדבר ראשון אומר לנו אברבנאל, עצם החתונה של אדם עם הדודה שלו זה דבר לא הגיוני. אתה מתחתן עם דודה? אתה עושה בעיה הכי קטנה, היא תגיד, אני אגיד אותך לאבא שלך. זה אח שלי. נסדר אותך. נו, אתה הולך להתעסק עם זה? אז הדבר הראשון, זה לא הגיוני בכלל שאדם מתחתן עם דודתו. פער הגילים, גם הוא דבר שמהווה תמיהה. הולך אדם ומתחתן עם אישה בפער של עשרות שנים? פלא מופלא. אומר אברבנאל, ולפי זה אמרה תורה, וילך איש. לכן התורה כותבת וילך. למה? שעניין זה בהליכה מבטא דבר זר ומתמיהה. שהתורה רוצה לומר דבר משונה, כותבת התורה וילך. וילך, יש כאן הליכה משונה. עד כאן דברי האברבנאל. בוא ניגש לדברי הגמרא, סוטה י"ב. שואלים חז"ל, וילך איש מבית לוי, להיכן הלך? מה זה וילך? לאיפה הוא הלך? אמר רב יהודה בר זבינה, שהלך בעצת ביתו. הוא שמע לעצה של הבת שלו, הייתה לו בת יחידה מרים, ילדה בת 5, היא העצה הזאת, היא באה, נותנת לו עצה, תנה. אמרם גדול הדור היה, כיוון שגזר פרעה הרשע, כל הבן הילוד היורה תשליחוהו, אמר לשב אנו עמלים, יולדים ילדים מיד ממחלקת יולדות, מוציאים אותם, זורקים אותם לתוך הים, לתוך היאור. עמד וגירש את אשתו, עמדו כולם וגירשו את נשותיהם. גדול הדור אומר מילה, כולם אחריו. אף אחד לא שואל שאלות, מה זה, כמה, כולם אמרו מילה אחת, גדול הדור עשה, כולם אחריו. אמרה לו ביתו, אבא, קשה גזרתך יותר משל פרעה, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, ואתה גזרת גם על הזכרים וגם על הנקבות. פרעה לא גזר אלא בעולם הזה, ואתה בעולם הזה ובעולם הבא.
פרעה הרשע ספק גזירתו מתקיימת, ספק אין גזירתו מתקיימת, אתה צדיק בוודאי גזירתך מתקיימת, שנאמר ותגזור אומר ויקם לך, עמד והחזיר את אשתו, עמדו כולם והחזירו את נשותיהם. אם ככה מסבירה הגמרא, מה פירוש הדבר וילך איש שהלך בעצת ביתו? הגמרא מסבירה, המילה וילך נראית מיותרת, מה זה וילך? שהלך בעצת ביתו. אומר הכלי יקר, אם ככה על פי הגמרא הזאת, שהנישואים האלה זה נישואים שניים, זה נקרא מחזיר גרושתו. אם זה נקרא מחזיר גרושתו, אומרת לנו הגמרא, לכן כתוב וילך איש מבית לוי, מה הקשר? אומר הכלי יקר, הליכה נאמרה בגירושין. למה נאמר הליכה בגירושין? פשוט מאוד, כתוב בתורה, אחרי שהוא נותן לה גט קריטות, כתוב בפסוק, והלכה והייתה לאיש אחר. זאת אומרת, הלשון של הליכה, איפה נמצא? בגט. והאישה נקראת בית. איפה מצאנו שהאישה נקראת בית? וחיפר בעדו ובעד ביתו. עוד מקום? פרשת השבוע, איש וביתו באו. אז כתוב איש וביתו, לא צריך להגיע לחיפר בעדו. אבל בכל אופן, איש וביתו בא, גם כתוב איש, וחיפר בעדו ובעד ביתו. אומר הכלי יקר, והאישה נקראת בית, ולוי נקרא חיבור, שנאמר הפעם ילווה אישי אליי. לכך נאמר וילך איש מבית לוי, דהיינו שהלך מביתו, הוא עזב את הבית שלו, דהיינו הוא נפרד מאשתו, ומן החיבור אשר נתלווה אליו, וילך איש, הלך אמרם ועזב את הבית שלו, וילך איש מבית, הוא עזב את הבית לוי מהחיבור שלו, הכוונה מאשתו. ולכן הצד השני, אחרי זה הוא חזר ולקח אותה, אז כתוב, ויקח את בת לוי, זה כבר החתונה השנייה. החלק הראשון של הפסוק, וילך איש ויקח, עד מה שכתוב, וילך איש מבית לוי, פירוש הדבר הוא עזב את הבית. ויקח את בת לוי, זה החתונה השנייה. עד כאן דברי הכלי יקר להסביר מה זה וילך, וילך מבטא את עניין הגט. טוב, רבותיי, אם אלה הדברים, הייתי רוצה לשאול שאלה וממנה בעזרת השם להתחיל. החומש הזה נקרא חומש שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. תשימו לב, כשהתורה מדברת על הוריו של משה רבינו, התורה לא מזכירה את השמות שלהם. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. מה קוגר פשוט לומר, וילך אמרם, ויקח את יוכבת. תקצר מילים. וילך איש מבית לוי, וילך אמרם, ויקח את יוכבת. נו, פה עוד פשוט. אומרת התורה, לא, זה פרשת שמות, נכון? אז אני לא מזכירה שמות. שמות לא מזכירים שמות. למה? גם בפרק הראשון כשהקדוש ברוך הוא מדבר על יוכבת, מי עם היוכבת? ויומר פרעה למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השנית פועה. מי זו שפרה? יוכבת. אז למה לא תכתוב ויומר פרעה למילדות העבריות אשר שם האחת יוכבת ושם השנייה מרים? לא יותר פשוט? שפרה שמשפרת את הוולד, פועה שפועה לבלד. נו, אתה רוצה, תיתן להם תואר אחרי זה. ויומר פרעה למילדות העבריות אשר שם האחת יוכבת וכינויה שפרה, ושם השני מרים שכינויה פועה. נו, ברוך השם, תן להם כינוי. למה צריך לקרוא להם בשמות שזה לא השמות שלהם? פרשת שמות, נכון? פרשת שמות והכל כינוי הנדורים כנדורים. תגיד את השם, מה? למה אתה מסתתר? מה זה השבק? תגיד את השמות, מה הבעיה? תגיד את הבן אדם, וילך אמרם, ויקח את יוכבת. משה רבנו נולד. עד 3 חודשים, אף אחד לא קורא לו, אין לו שם. אחרי זה נולד, אומרת התורה, נולדה אתו, ותראה אותו כי טוב הוא, ותשפנהו 3 ירחים. שמה אותו בתוך המים, אחרי זה בתיה בת פרעה באה, מוציאה אותו מן המים. איך היא קרא לו? משה. ואיך אמא שלו קרא לו במשך 3 חודשים? איך היא קרא לו? בלי שם? לא עשו לו מי שברך? 7 שמות. במדרש אחד יש 7, במדרש אחר יש 10, בן פורת יוסף. 10 שמות יש לו. טוביה,
אביגדור, יקותיאל, ירד, איך קראו לו בשלושה חודשים עד שמקדו את עצמה משה. בינתיים, אם אסתר רצתה להגיד לו, אז לילה אחד, יש לה בסך הכל כמה 90 יום, החליפה 9 פעמים שמות, פעם קראו לו קותי, פעם ירד, פעם יקותיאל, פעם דוביה. הוא בכלל לא יודע איך קוראים לו, כל רגע החליפו לו שם. נו, איך קוראים לו? אין לו שם. בגמרא יש שם, במדרשים יש שמות. בתורה 3 חודשים, איך קוראים לך? אומר, אף אחד לא קורא לי. נו, תקרא לו, תגיד איך קוראים לו. אין לו שם. אין לו, בתורה אין לו שם. 3 חודשים. איזה מזל שבא בתיה בת פרעה, וקרא לו משה, כי מן המים משיתי הוא אחרת, מי יודע הנה קוראים לו עד היום, לא יודעים איך קוראים לו. טוב, רבותיי, פלא מופלא. אנחנו רוצים קצת לדבר על השידוך הזה של עמרם ויוחבת בסייעתא דשמיא. הגמרא עצמה, אחרי שהגמרא מסכימה שעמרם גירש את אשתו והחזיר אותה, אומרת הגמרא, אז למה לא כתוב וילך ויקח? היה צריך לכתוב וילך ויחזיר. אתה מדבר שהוא החזיר אותה. ויקח משמע שזה חתונה חדשה. אמר רב יהודה בר זיבנה, שעשה למעשה ליקוחין. בדרך כלל אדם מחזיר גרושתו, אז החופה נערכת בבית כנסת. למטה, מתחת לבניין, יש שזוכים איזה חדר, נכנסים שם בדיוק 10, לא נכנסים יותר, אומר הרי את מקודשת לי הרב, חונטים ידיים, רק לחמניות יש, אפילו לא מנה עיקרית. אומר, בוא ננסה עוד פעם, שניסיון חוזר, לא משקיעים הרבה. אמרם עשה חתונה במפורת יוסף, עשה למעשה ליקוחין, הושיב אותה בפריון, שם אותה בתוך כיסא, סמלת קלה במפורת יוסף פרחים, והיו 2 רקדנים בחתונה. מי היו הרקדנים? אהרון ומרים. בדרך כלל בנישואים שניים לא לוקחים את הילדים לחתונה. משאירים אותם אצל בייביסיטר. ככה, מישהו מתחתן פעם נוספת, לא לוקח את הילדים. מי אמר? כן, בסדר, אבל חתונה עוד פעם, מחזיר אותה. כאן לוקחים אותם הרקדנים המרכזיים, מי זה? אהרון ומרים. במלאכי השרת מה אומרים? הם הבנים שמחה, בן פורת יוסף. רבותיי, בוא נלמד 2 מדרשים, וננסה להבין את המדרשים הללו. פסוק בתהילים, מזמור סמכת. אלוקים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. על מי נאמר פסוק זה? שואל המדרש תנחומה. אומר המדרש, זה אמרם ויוחבת. אלוקים מושיב יחידים ביתה. אתה יודע על מי הקדוש ברוך הוא ישב, על איזה פרויקט? יש פרויקט ייחודי, 2 שהיו צריכים לחתן אותם. מי זה השניים האלה? אמרם ויוחבת, שבזכותם הוציא הקדוש ברוך הוא את ישראל ממצרים, שהיו משועבדים ישראל בטית ולבנים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? זיווג את יוחבת לאמרם כדי להעמיד מהם גואל ישראל ולהעמיד מהם כהנים גדולים, שנאמר אלוקים מושיב יחידים ביתה. נו, ברוך השם. אז מה זה מוציא אסירים בכושרות? על הקו הזה אפשר לומר מוציא אסירים. מי זה היו אסירים? עם ישראל במצרים היו אסירים. אז ברגע שמושיב יחידים ביתה, נולד מוישה רבינו, אז מוציא אסירים, ופוידה הנובים, ואיזר דלים, ואין על עמו ישראל. מוישה רבינו, בשביל זה אלוקים צריך לשבת לדון על החתונה המרכזית הזאת, שמתחתנים אמרם עם יוחבת, חתונה חדשה עם 2 רקדנים. משה, מרים ואהרון הם הרקדנים בחתונה. מה כזה חגיגה? זה מחזיר גרושוסוי. מה החגיגה? זה לא איש ואישה, הוא גר באוסטרליה וזה גר בהונג קונג, לך תחבר ביניהם. נו, ברוך השם, מצאו שטחן שיחבר. אבל כאן ברוך השם, זיווג שני, מכירים כבר ברוך השם, נשואים כבר ברוך השם, 6-7 שנים ביחד, מכירים אחד את השני, כבר נולדו להם 2 ילדים. אלוקים מושיב יחידים ביתה. מה? בשביל שיוולד מוישה רבינו. באליהו רבה אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא נשבע בשמו הגדול, ביום שנשא אמרם את יוחבת, דודתו לא לאישה במצרים לשם שמיים, שינטל ארון ותורה עמו, ותינתן בזרוע הזרע של אמרם, שנאמר, ולבני קהת לא נתן, כי עבודת הקודש עליהם בכתף יישאו. הבטיח הקדוש ברוך הוא, שמוישה רבינו הוא נותן התורה, ואמרם יתחתן עם יוחבת עכשיו, יוולד מוישה רבינו, ומוישה רבינו יביא את התורה,
את התורה הזאת עם אהרון יישאו בני קהת, הבטחה של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, עד כאן מדרשים, מדרש רבה, תנא ואליהו. אני רוצה להקריא בפניכם זוהר, פלא מופלא, זוהר פרשת השבוע. וילך איש, אתה יודע מי זה איש? אומר הזוהר, זה גבריאל. גבריאל המלאך קוראים לו איש. איפה אנחנו יודעים שגבריאל קוראים לו איש? בשעה שיוסף יוצא לדרך, מה כתוב? כך כתוב בפסוק. מי זה האיש? זה גבריאל המלאך. אותו דבר אומר הזוהר, וילך איש, זה גבריאל המלאך, שהלך והחזירה לאמרם. הלך גבריאל, לא שהוא הלך תם, אתה יודע מי הלך פה? גבריאל הלך, עד אני לא יודע איפה היא הייתה, או ברמסס, או שהייתה בדמנהור, או באלכסנדריה, הוא הביא אותה. מה הוא? כן, נו, מה זה מה? וילך איש, קודם כל איש, מי זה האיש? האיש הלך להביא את יוכבת, הלך להביא אותה, האישה הזאת שייכת לבית לוי, וחיתן אותה עם אמרם ששייך לבית לוי. נכון, אני יודע, אבל הזוהר ככה דורש, וילך איש, הכוונה זה הזוהר, שהביא אותה לבן אדם מבית לוי. טוב? אני מדבר על הפעם השנייה. מי? על הפעם השנייה. על הפעם השנייה, כן. רבי יהודה אומר, וילך זה אמרם ממש. לא אמרם. ולמה לא נזכר שמו? אז תקיד, וילך אמרם. בישלמה, אם אתה אומר וילך גבריאל, מובן, למה לא מוזכר השם? אבל אם אתה מדבר על אמרם, תכתוב אמרם. מפני שההליכה זו לא היה ממנו להזדבק לאשתו, אלא מלמעלה. אמרם בכלל לא רצה להתחתן איתו. אמרם לא רצה לחזור בכלל. אלא מה? אומר הזוהר, אומר רבי יהודה, מהשמיים סיבבו להחזיר את יוכבת לאמרם. פלא מופלא. רבי יצחק אמר, מפני מה לא נאמר באהרון ובמרים זיווג עבודם? למה התורה לא מדברת על החתונה הראשונה? הרי אמרם התחתן עם יוכבת ונולדו אהרון ומרים, אז למה התורה לא מספרת בהתחלה שאמרם התחתן עם יוכבת ונולדו קודם כל מרים ואחרי זה נולד אהרון, ואחרי זה תכתוב שהם התגרשו, ואחרי זה תכתוב שהתחתנו מחדש? על החתונה הראשונה שהתחתן אמרם עם יוכבת ומן זה נולדו מרים ואהרון, התורה לא מדברת בכלל. שואל הזוהר, למה התורה לא מזכירה מזה מילה? הייתה קודם חתונה. למה רק אחרי הגט התורה בא לספר? היה אקשן, עכשיו נכנסים לסיפור. היה חתונה קודם, תכתוב, היה חתונה, התחתן אמרם עם יוכבת, נולדו שתי ילדים, שלום על ישראל, אחרי זה תכתוב שהוא יגרש אותה. אני מקריא זוהר, רבותיי. אומר הזוהר, ויקח את בת לוי להורות שהשכינה נקראת על שם לוי, ולא היה אמרם ראוי להוליד למשה עד שנטל חלק בשכינה והוריד למשה. הדאו דכתיב ויקח את בת לוי. אומר הזוהר, אז מי זה וילך איש? איש זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר השם איש מלחמה. רבותיי, עכשיו אתה מבין למה לא כתוב אמרם. כי אמרם, אם היה כתוב אמרם, אז זה לא וילך גבריאל, וזה לא וילך הקדוש ברוך הוא. זה היה רק אמרם. והתורה לא כתבה אמרם, כיוון שבחתונה הזאת זה קצת יותר סבוך ממה שאתה חושב. בחתונה הזאת רבה נסתר על הגלוי. בחתונה הזאת וילך איש, צריך ללכת גבריאל להביא אותה. וילך איש, הכוונה שהקדוש ברוך הוא צריך להתערב בשידוך הזה. צריך לעשות מלמעלה כל מיני שכנועים, כמו שאומרים חז"ל, הוא בכלל לא רצה לקחת אותה. היו צריכים כביכול ללכת לסובב את זה, שאמרם יבוא ויתחתן עם יוכבת חזרה. מה סוד העניין? מה תמון כאן? רבותיי, כדי להסביר את הדברים, קודם כל בוא נעמוד על דברי השח. השח, אני מדבר על ספר שפתי כהן מגורי הארי, מה שהוא כותב, אחרי זה נראה הלאה. בשח על התורה, שפתי כהן, הוא פותח בסדרה של שאלות על הפסוק הזה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. שאלה ראשונה, תימה, ומפני מה לא כתב וילך אמרם ויקח את יוכבת? שאלה שכולנו שואלים, למה הסתרת השמות? תגיד, וילך אמרם ויקח את יוכבת.
בית הוא אומר, וילך, להיכן הלך? מה זה? אתה רוצה לדבר על חתונה? כל חתן הולך. יש חתנים שגוררים אותם, אבל בסוף הם הולכים. מה זה וילך? אומרת הגמרא, מכאן שהלך בעצת ביתו, הבת שלו אמרה. טוב? שואל הספר שח, אני לא מבין. ואם הבת שלו לא הייתה נותנת לו את העצה, אז הוא היה נשאר רווק עד עצם היום הזה? הוא היה נשאר עד עכשיו גרוש? מה אתה רוצה להגיד? הלך בעצת ביתו, ביתו לא נתנה עצה, בתו בת חמש המשיכה ללכת לבית ספר. לא נתנה שום עצות לאבא שלה. אז מה היה קורה? אמרם היה נשאר גרוש והיה מת בתור גרוש? לא, אלא מה? מה למה לא? כי משה רבנו צריך לבוא לעולם, לא? אז מי ההורים שלו? ההורים שלו זה אמרם ויוחבת, נו, אז מה? מישהו הקדש בורך? ציווי למה? כן, אבל כאן שכתוב שהלך בעצת ביתו, אם ביתו לא הייתה נותנת שום עצה, לא נותנת עצה, היא לא יודעת, אבא שלה אמר קודש קודשים, כולם צריכים להתגרש, מתגרש, זהו, כולם צריכים, לשווא אנחנו עמלים. הוא לא היה מתחתן איתה, לא חוזר, הקדוש ברוך הוא רצה להחזיר. אז מה אומר לי פה, וילך, שהלך בעצת ביתו? שאלה נוספת הוא שואל, בת כמה הייתה מיוחבת כשילדה את משה רבנו? 130 שנה, כך אומרת הגמרא. מי נולדה? בין החומות, היו במצרים 210 שנים, משה רבינו היה בן 80 כשנעמד לפני פרו, תוריד מ-210 80, כמה נשאר לך? 130, זה הזמן שילדה אותו, הייתה בת 130 שנה. אומר, אני לא מבין, בשביל מה גירשת אותה? אם היא בת 130, היא בכלל לא ברת הולדה בכלל, אז בשביל מה גירשת אותה? אתה הולך מגרש אישה שהיא ברת הולדה, למה? שמה היא תילד לך בנים והתפסו את הילדים וזרקו לים. אישה בת 130 ברת הולדה, בשביל מה אתה מגרש אותה? נו, יאמרו פה התלמידי חכמים, תגיד לי, הלו, היא ילדה את מרים לפני 6 שנים והיא ילדה את אהרון לפני 3 שנים. אם בגיל 124 היא ברת הולדה, בגיל 127 היא ברת הולדה, אז 130 גם ברת הולדה. אני גם חשבתי כך, אבל האמת היא שהוא צודק. למה? כי הגמרא כותבת, מה זה וילך איש ויקח את בת לוי? אומרת הגמרא, מה זה בת לוי? או שחזרה, אומרת הגמרא, לנעוריה, היא חזרה להיות ילדה. נתיישרו הקמטים, אומרת הגמרא, נתעדן הבשר, היא חזרה בחזרה להיות בחורה. פירוש הדבר שאלמלא הנס שהיא חזרה להיות בחורה, פירוש הדבר שקפצה עליה זקנה שהיא כבר לא הייתה ברת הולדה. אם כפשוטו שבגיל 120-130 פשוט לך שאפשר ללדת, אז בשביל מה אתה צריך שיתעדן הבשר? לפני 3 שנים היא ילדה. אם היא ילדה אז ודאי שהיא הייתה ברת הולדה. ואם אתה רואה שצריך לעדן לה את הבשר בגיל 130, מה פירוש הדבר? שהיא יצאה לגמרי מכלל האפשרות ללדת וקפצה עליה כזאת זקנה שצריך לעשות נס שחזרה בחזרה לנערותה כדי ללדת. שואלים ככה שחל התורה, אומר, אני לא מבין, אם היא בת 130 היא לא ברת הולדה בכלל, אם היא לא ברת הולדה, כשמה אתה מגרש אותה? תשאיר אותה. שאלה נוספת שהוא שואל, שאלה שבעצם כבר כתובה ברמב"ן בפרשת ויגש בשם אבן עזרא, למה התורה לא עושה חגיגה מהחתונה הזאת? זה שאישה יולדת בגיל 124, בגיל הזה במצרים, זה נס לא פחות אם לא יותר ממה ששרה אימנו ילדה בגיל 90. אז ששרה אימנו ילדה בגיל 90 שנה, עשית חגיגה, כולם באו לראות, הבת 90 שנה תלד, כולם הביאו את הילדים שלה לראות אם זה אמיתי, הניקה בנים שרה, כולם ראו שמניקה, חזרה בחזרה להיות נערה. שואל השח, אומר, אני לא מבין, למה אתה לא עושה חגיגה מאישה שיולדת בגיל 130? תעשה מזה צרמוניה, תעשה חגיגה. 130, 124, 127, טוב, קדם לו כבר הרמב"ן והאבן עזרא בפרשת ויגש. טוב, אלה השאלות שלו שקיבצנו, כמובן שיש לו עוד שאלות, אבל נסתפק במקבץ הזה, דברים נפלאים. אני רוצה ללכת לתירוץ שלו. התירוץ שלו הוא באמת תירוץ חדשני מאוד, מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד יסודי, בהבנת כמה וכמה דברים. אומר לנו השח, השפתי כהן, מגורי הארי, דע לך שכאשר נשמה גדולה יורדת לעולם, משתדלים להסתיר אותה מעיני הסתרא אחרא.
למה? כי הסמך מן וחילותיו מנסים להתלבש על נשמות גבוהות. ישנם נשמות סטנדרטיות שיורדות לעולם, היום כולנו בכלל אין נשמות מקוריות, היום אנחנו כולנו גלגולים, אבל אנחנו מדברים בדורות הראשונים שהנשמות עוד היו נשמות מקוריות, היו נשמות גדולות שירדו לעם, והנשמות האלה ידעו כבר מתחילתם שהם אמורים להיות נשמות גדולות. ניקח דוגמה אחת, רק את רבי עקיבא. שעלה משה רבינו למרום לקבל את התורה, ראה את הקדוש ברוך הוא קושר קשרים לאותיות, גמרא מסכת מנחות, שאל אותו משה רבינו, שמה אתה עושה את זה? אמר לו, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי, ועקיבא בן יוסף שמו, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ וקוטק וטק, תילי תילים של הלכות. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא ידע שהנשמה של רבי עקיבא עתיד לרדת, בן גרים שעתיד להיות כאן, ועתיד להוריד לעולם תורה עם 24 אלף תלמידים שידרשו על כל קוץ וקוץ. אז יש נשמות שמלכתחילה אתה יודע מה הם יהיו. שמה? אני כבר מהישנות. אני לא יודע להגיד לך ממתי התחילו נשמות. אלה תשאל את אלה שמתמודדים, יודעים כתבי הזוהר והארי הקדוש, הם יגידו לך. בכל אופן, אלה הדברים שרבותי, דבר ראשון אומר הספר שפתי כהן. כדי שנשמה גבוהה תרד לעולם, ובעיקר נשמה שהתפקיד שלה לשנות פני תבל, עושה הקדוש ברוך הוא פעולות להוריד את הנשמה הזאת בהסתרה, שהשטן לא ישים לב מאיפה היא באה. לא רק שהוא לא ישים לב, הוא עוד יגיד שמהלידה הזאת, מהניסויים האלה, דבר נורמלי לא יצא. וברגע שהוא רואה מהתחלה שדברים נורמליים לא יצאו מכאן, הוא עוזב את הדבר הזה, עוזב את זה. אומר השח, זה לא דבר חדש כאן בפרשה, זה כבר מופיע בפרשת וישב. אבל אני רוצה בעזרת השם קודם כל להבין מה הוא אומר כאן בפרשה. אומר השח, בוא ותראה, כשהשטן רואה שאדם הולך ומתחתן עם דודה שלו, דודה שלו, מה פתאום מתחתן עם דודה שלו? אין לך משהו אחר? חסר בנות צעירות? כבר נולדו בנות צעירות. בנות לגרשון, בנות לקהד, בנות למררי, נולדו כבר נכדות מלוי, נולדו במצרים. הם התרבו. מה אתה זה לקחת אישה יותר מבוגרת ממך ב-60 שנה? בשביל מה? ועוד דודה שלך. ניסויים שעתיד הקדוש ברוך הוא לאסור אחרי מתן תורה. אומר השטן, מה זה? זה נראה לך ניסויים נורמליים? עזוב, אומר, מהדבר הזה דבר נורמלי לא יצא. כיוון שהוא רואה דבר שהוא רחוק מן ההיגיון של בן אדם, שהולך ומתחתן עם אחת מבוגרת ממנו או דודה שלו, שעתיד הקדוש ברוך הוא לאסור את זה, אומר השטן, מהחתונה הזאת משהו נורמלי לא יצא, ועוזב את הזוג הזה, עוזב אותם. נו, אבל הוא בא לבדוק, אולי כן יצא משהו. עשה הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה פעולות כדי שהשטן לא ייגע במוישה רבינו ויוכל להגיע למים הדר סיני בלי שהשטן מתלבש עליו. בוא ותראה, אומר השח, כמה פעולות עשה הקדוש ברוך הוא כדי להרחיק אותו מעיני שטן. נולד, 3 חודשים יחביאו אותו, שמו אותו בתוך מערה, אף אחד לא ראה אותו. נגמר 3 חודשים, צריכים להוציא אותו החוצה, שמים אותו ביור. מי לוקחת אותו? בתיה בת פרו. לא יכלה לבוא איזה פואטמה אחת לקחת אותו? בלי בתיה בת פרו. יכלה לבוא סתם פואטמה לקחת אותו? לא, לוקחת אותו בתיה בת פרו. מה היא עושה איתו? לוקחת אותו הביתה אצל פרו. יש הנקה אצל אמא שלו, אצל יוכבת, וחוזר בחזרה לבית של פרו. אתה יודע מה זה בית של פרו? אין שם אקווריומים של דגים. בבית של פרו הכל אבוי דזורי. כל הבית הזה אמרה מלא גילולים. בבית הזה עומד לגדול מושיען של ישראל, בבית שכל פינה בו מלאה בגילולים. שם הוא הולך לגדול. בגיל 20 הוא יוצא החוצה ורואה בשלום אחיו, מה הוא עושה? ביום הראשון הוא מטפל באחים שלו, ביום השני הוא מחסל מצרי, ביום השישי הוא מנסה להפריד בין דתן לאווירם, הולכים להלשין אותו לפרו, הוא נאלץ לברוח. דנו אותו, נעשה צווארושה, ישברך, איפה הוא מגיע? הוא מגיע, דבר ראשון, הוא מגיע לקוש. אתם יודעים מה הוא עשה בקוש? מלך בקוש. כמה שנים הוא היה מלך בקוש? 40 שנה.
מה עושה בן אדם בקוש 40 שנה? אפילו בית חבד אין שם. מה אתה עושה שם? מה אתה עושה שם? יהודי! יהודי לבד שנמצא במקום כזה שאין שום זיק של יהדות, שום דבר. אומר השטן, אני צריך לטפל בו. יש סיכוי שיצא בן אדם נורמלי ממקום כזה? חוזר אחרי 40 שנה, מגיע ליתרו. מה עושה איתו החותן שלו? דבר ראשון, מכניס אותו לכלא ל-10 שנים. מה שבטוח, בטוח. מכניס אותו לתוך הכלא 10 שנים, וציפורה מתחזקת אותו 10 שנים. אחרי 10 שנים יוצא החוצה, מי זה הבית ששם הוא הולך להתארח? מי זה החותן היקר שלו? יתרו. מה היה יתרו? כהן לעבודה זרה. כהן לעבודה זרה. אתה רוצה להתחתן עם ציפורה? למה לא? בטח. יש לו תנאי. מה התנאי של יתרו? הבן הראשון שיוולד לכם, מה עושים איתו? הולך לעבודה זרה. מה אומר השטן? מה אומר השטן? פשוט מאוד, אומר, עזוב, זה בסדר. תראה את העניין כסגור, מזה דברים נורמליים לא ייצאו. נולד, התחנך אצל פארוי, יצא משם, הגיע לקוש. מקוש, הגיע חזרה ליתרוי. מיתרוי התחתן, כהן מרבוי דזורי. ואחרי זה היה רועה צאן יתרו במדבר. אומר השח, במדבר השטן אף פעם לא מגיע. כי מי שחי במדבר לא עושה עבירות. למה? כי במדבר אין עבירות. מאיפה אני יודע שבמדבר אין עבירות? אומר השח, כי כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא שאל את השטן בראש השנה. ויאמר השם אל השטן, פסוק בתחילת איוב. ויאמר השם אל השטן, מאין תבוא? ויאמר השטן, משוט בארץ ומתהלך בה. הוא מגיע מהקניונים. הוא אין לו מה לחפש במדבר. במדבר אין מה לעשות עבירות, יש שם רק נחשים ועקרבים ונציגים של דאש. אין מה לחפש במדבר. נו, אז השטן לא מסתובב שם בכלל. כבר 10 שנים אחרי שהוא התחתן עם ציפורה, איפה הוא מסתובב? במדבר. אומר השח, וכל זה נועד למטרה אחת, שהשטן יוריד את העיניים ממנו. שלא יטפל במוישה רבינו, שלא יסתכל עליו, יגיד לו, שמע, זה מלך בקוש, מזה לא יצא כלום, הבן אדם הזה נמצא במדבר, הבן אדם הזה שם, אומר, עזוב, עזוב, חבל על זמן, לא יצא כלום. ובכך יסיט השטן את עיניו ממוישה רבינו ויתן לו לחיות. אומר השח, אל תתפלא, הדבר הזה כבר נעשה בפרשת וישב, כשהקדוש ברוך הוא רצה להביא את המשיח לעולם. תחילת בואו של המשיח בפרשת וישב בהולדת פרץ וזרח. תחילת ההוויה של מלכות המשיח מתחילה מפרץ. פרץ? מאיפה נולד פרץ וזרח? כאשר תמר ניצבת עלינה דרך, על פתח עיניים, ועובר שם יהודה ובעל תמר קלטו. נו, אומר השטן, מזה יצא משהו נורמלי? יהודה על אמצע הדרך עם קלטו? אין סיכוי. שם נולד פרץ, שם התחילה הוויה של משיח. אומר השח, אתה רוצה ללכת יותר רחוק? בוא תלך יותר רחוק. מאיפה מגיע המשיח? מהנישואים של בועז עם רות המואביה. מאיפה באה רות המואביה? ממואב. האבא שלה הוא עגלון. עגלון הוא נכד של מואב. מאיפה בא מואב? מלוט. מילות ובנותיו, שם תחילת התוצרת. אומר השח, אז איך זה נראה לך? שהמשיח בא מצד אחד מיהודה ותמר, ומצד שני זה מגיע מילות ובנותיו. מה זה? איזה מין דבר זה? איזה מין תהליך נעשה כאן? אומר, אני לא רוצה להמשיך הלאה. ואיך נולד דוד המלך? מי שמכר המדרש ביעקות המכירי בתהילים, הרי היו בטוחים שהוא ממזר בכלל, זרקו אותו מהבית לשלוש שנים. נו, איך זה הדבר הזה? שואל השח, איך התהליך הזה? מה התהליך הזה? כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר, יש מושג כזה, שאתה רוצה להבריח דברים, אתה עושה הצגה, ובהצגה הזאת אומר השטן, עזוב, אין פה שום דבר. אתם מכירים את הסיפור שהרב גלינסקי תמיד היה נוהג דרך הצדיק לברכה, לדבר על העניין של פור, של העניין של יום כיפר או שונה. אז היה אומר שאנשים, היה מדינה אחת עשתה הסכם שלום עם מדינה שהייתה יריבה, אבל היה בעיה עם הבית כברות, שהבית כברות היהודי היה מעבר לגדר. נו, והיהודים אמרו שהם חייבים להמשיך לקבור שם, כי כל יהודי צריך לקבר ליד אבא שלו.
אז בהסכם היה כתוב שכל אחד יכול להעביר את המתים שלו מעבר לגבול, לגבול השני. נו, ברוך השם, היהודים אמרו, אפשר להעביר את הגבול, יש חבר'ה קדישה, ברוך השם, יש פרנסה בשפע. אם הגופות ביחד הכניסו בתוך הארונות, הכניסו חתיכות של מטילי זהב. בקיצור, חבר'ה קדישה עבר, הוציאו את הנפטר, השאירו שם את הארגז של הנפטר, ואחרי זה באו סוחרי זהב, לקחו את את הזהב. קיצור, הזהב במדינה הזאת עלה 50% פחות מהמדינה הזאת, עשו על הדרך כמה עשרות קילוגרמים, 50 קילו. עם הזמן, חלפה שנה, חלפו שנתיים, חלפו שלוש, לא תפסו אותם, הם התחילו לנהוג בזלזול, כי תמיד שהם היו מעבירים מיטל, הולכים לבכות, כל הדרך. קיצור, אומרים שבוכים על הדרך, אף אחד לא חשד שום דבר. יום אחד כנראה הכניסו וחד בוכתה של זהב, ושכחו לבכות במעבר הגבול. שכחו לבכות, אומר ההוא, מה, תעצרו בצד, אני רוצה לבדוק מה יש בפנים. אמרו, מה, ביזיון המת, מה, עשינו לו טהרה, מה אתה פותח? אני רוצה לפתוח, לא פותח, לא עוברים. מיד התחילו לבכות, אומר, אתה לא נוגע, כבוד המת. קיצר פתח, התברר הכל מלא מטילי זהב. תפסו את כולם, החרימו את כל הרכוש. אמר רב גלינסקי, אם הייתם בוכים קודם, לא הייתם בוכים אחר כך. אם הייתם בוכים כמה דקות קודם, לא הייתם בוכים אחר כך. אם ככה הוא רצה לומר, אם אדם בוכה בראש השונה, אז הוא חוסך לעצמו הרבה בכי מהלך השנה כולה. פעמים שהקדוש ברוך הוא רוצה להבריח נשמה, להבריח במרכאות מידיו של השטן, הוא עושה את זה בפעולות, אומר השח, שמלא הוא לא ישים לב מה מסתתר כאן. אז זה בא בצורות מסוימות שנראות לך צורות מוזרות, אחד מתחתן עם הדודה שלו, אחד מתחתן עם הקלה שלו, דברים שנראים מוזרים, אף על פי שמדובר לפני מתן תורה, כל זה נעשה, הוא אומר, כדי להבריח נשמות. בא בעל הטורים ואומר את זה בשורה אחת, מבלי הרבה מלל, אומר את זה בכותרת אחת שכל זה נמצא בתוכו. אומר בעל הטורים, בכל התנ"ך מופיע פעמיים המילה וילך איש. בכל התנ"ך, וילך איש מבית לוי פעם אחת, הפעם השנייה במגילת רות, וילך איש מבית לחם יהודה. מי זה וילך איש? מי זה? אבימלך. מאבימלך הזה היה לו אלימלך. הילד הזה, נולדו לו אחרי זה שני ילדים, מחלון וכליון. מחלון וכליון התחתנו עם עורפה ורות, ומזה נולד כל שושלת המשיח. יוצא, אומר בעל הטורים, וילך איש של פרשת השבוע, זה גואל ראשון. וילך איש של בית לחם יהודה, מי זה? זה כבר הגואל האחרון, שם זה משיח תתקנו. יוצא שמדובר בשניהם בדברים מוזרים. כאשר מדובר בחתונה של עמרם עם יוכבד, דבר מוזר, אומר אברבנאל, פלא, הוא נגד הנהגת הצד המדינית שאדם מתחתן עם דודה שלו. כמו שאדם לא מתחתן עם אמא שלו, מתחתן עם דודה שלו. דבר זה עתיד להיעשר בעתיד בתורה. והוא הולך ומתחתן עם דודתו, שכפולה ממנו, מרובעת ממנו בגיל, הוא מתחתן איתה, לא דבר שהוא פלא. כל הדבר הזה נעשה בהסתר, בדיוק כמו הוילך היא שמה. שם גם זה נעשה בדבר מוסתר. אתה רואה שרות מתחתנת עם בועז, ובאותו אלה שהיא מתחתנת איתו, למחרת הוא מת, ומגיע רות המואביה מאיפה? מגיע ממואב, כל התהליך הזה הוא תהליך משונה. אומר, אם ככה, היות והדבר הזה נעשה בהסתר, בדברים מוסתרים מדעת בני אדם, כדי להסתיר את הדבר הזה גם מעיני השטן, אומרת התורה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. לא אומרת וילך עמרם ויקח את יוכבד, כי כל הפרויקט הזה כאן הם דברים נסתרים לגמרי. יש כאן הסתר מוחלט מהכל, הכל הוא מבחינת דברים נסתרים. עם אלה הדברים, רבותיי, בסייעת הדשמיה, הייתי רוצה להתחיל לסגור קצוות. רבותינו מנסים להבין למה התורה לא כותבת את השמות של ההורים של משה רבנו. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. הזוהר אומר, ומפני מה לא נזכר שמם? רבי יהודה בשם רבי אבא הוא אומר, מפני שבצינה הלך ובצנאה חזר. כל המעשה הזה הוא לא עשה רעש לגירושין, הוא לא עשה רעש לחתונה, הכל נעשה בצינה. לכן כתוב וילך איש, התורה לא מפרסמת את זה, כי הוא עצמו עשה את זה בצינה. אנחנו רוצים לנסות ולהבין את עומק הדברים,
ובסייעתא דשמיא נאמר דברים, יהי רצון שלא תצא תקלה מתחת ידינו, כי הדברים מאוד מאוד עדינים, וצריך להיזהר איך אומרים אותם. יוכבת מופיעה לראשונה, אמנם שלא בשמה, כבר בפרשת ויגש. בשעה שסופרים את בני ישראל, מספר היורדים למצרים, אומרת התורה, סך היורדים למצרים כמה היו? 70. אומר רש"י שם, אם תספור אותם, לא תמצא 70. כמה תמצא? 69. רש"י שם כותב את זה, על מספר בני לאה 33, אומר רש"י, אם תספור אותם, יש רק 32. אבל זה אותו רעיון. אומר רש"י, ובפרטן יתה מוצא אלא למד ב', אלא זו יוכבת ביתו שנולדה בין החומות בכניסתם לעיר, שנאמר אשר ילדה אותם ללוי במצרים, לידתה במצרים ואין הורתה במצרים. היא ההיריון שלה היא בארץ ישראל, אשתו של לוי הרתה בארץ ישראל, הלידה כבר הייתה במצרים. טוב, כבר נכנסים לשאלה איך בכלל היא יכולה להרות בארץ ישראל. אם יש רעב בעולם, אסור לבן אדם, אומרת הגמרא, לשמש מיטתו, אז איך בכלל יכול להיות שהיא הרתה? טוב, זו סוגיה שלא קשורה לשיעור עכשיו. מה שאלתם? מה העניין של המילים בין החומות? מה המשמעות של בין החומות? תכף נראה, זה מבית, תכף נראה. בכל אופן, היא נולדה בין החומות, זה מה שנאמר. ברש"י בפרשת פנחס, על הפסוק ושם אשת אמרם יוכבת, בת לוי, אשר ילדה אותה ללוי במצרים, אומר רש"י, לידתה במצרים ואין הורתה במצרים. שנכנסו לתוך החומה, ילדתה. והשלימה מניין השבעים, שהרי בפרטן אי אתה מוצא, אלא 69. כאן רש"י כותב, ההיריון היה בארץ ישראל, הלידה הייתה במצרים, בתוך החומה. רש"י, בפרשת במדבר, במניין הלוויים, כותב רש"י, פרק ג' פסוק ט"ו, פקוד את בני לוי לבית אבותם למשפחותם, כל זכר מבין חודש ומעלה תפקדם, אומר רש"י, מבין חודש ומעלה, כשיצא מכלל נפלים, הוא נמנה להיקרא שומרי משמרת הקודש. ברגע שהוא יצא מכלל נפל, הוא כבר נקרא שומרי משמרת הקודש. אמר רבי יהודה ברבי שלום, למודו אותו השבט להיות נמנה מן הבטן, שנאמר אשר ילדה אותה ללוי במצרים, עם כניסתה בפתח מצרים ילדה אותה. ונמנה ב-70 נפשות, שכשאתה מונה חשבונם לא תמצא עם 70, אלא 70 חסר אחת, והיא השלימה את המניין. אז איפה מונים אותה? כשהיא נולדה היא כבר הייתה בתוך החומות. כשספרו אותם, אומר רש"י, איפה ספרו אותם? עוד לפני החומות. אז איפה היא נולדה? אומר רש"י מכאן, שנמנה השבט הזה עוד מהבטן. פירוש הדבר, כשהילדה הזאת הייתה ברחם, אמרו לא משנה, בן בת, העיקר סופרים אותו. סופרים אותו, יש משהו ייוולד, סופרים אותו. מה זה השבט לוי הזה? מה סופרים אותה מחודש, מהבטן, מה יש? נו, על זה יש מדרשי חז"ל. גם כאן בפרשת ויגש וגם בפרשת במדבר. אני ברשותכם רוצה להקריא קטע ממדרש פרשת במדבר, פרשה ג' עוד ח'. אמר רבי שמעון בר נחמן, למודו הקדוש ברוך הוא למנות את השבט הזה עד שהוא במאי אימן. אמר רב ברכיה הכהן, השרף הזה אינו מספיק לצאת עד שמספיגים אותו. יוצא שרף מהאש, מיד סופגים אותו. כך יוכבת הייתה אימה מעוברת בה, באותה שעה שהייתה במאי אימה נמנה עליה. אמר רבי שמעון, עד שאימה נכנסת בפתח מצרים ילדה אותה. אומר היפה תואר שם במדרש, עד שהם בימי אימן, כלומר אל תטמע ממה שהיה יוכבת מן המניין, שהרי השלימה מניין ה-70 ועדיין לא נולדה, שכשירדו למצרים עד כניסתן יש חשיבות לשבט הזה שהוא במאי אימו נחשב כילוד. ולפי זה, אף שלא הייתה נולדת יוכבת בין החומות, אלא אחר היותם במצרים ימים רבים, הייתה מן המניין. למה? כיוון שהייתה כבר במאי אימה. פלא מופלא. היא לא צריכה להיוולד בכלל. היא נולדה בין החומות למצרים, אבל מנעו אותה כבר מהבטן. עד כאן דברי הספר יפה תואר על המדרש. רבותיי,
מלבד הרעיון שיוכבת השלימה את המניין, ישנה חז"ל בפרקי דרבי אליעזר פרק למתת. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר פרק למתת, שמי שהשלים את מניין השבעים זה לא יוכבת. מי זה היה? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא השלים למניין השבעים. תספור אותם, תמצא 69, בא הקדוש ברוך הוא והשלים את השבעים, שנאמר, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אלך גם עלו. אומר הפרקי דרבי אליעזר לרבי אליעזר הגדול, דע לך, הקדוש ברוך הוא ירד איתם, הוא השלים עניין השבעים. טוב, בא היערות דבש, ושואל שאלה, איך אתה אומר שהשכינה ירדה איתם למצרים, והרי הגמרא אומרת שמעולם לא ירדה שכינה לחוץ על הארץ. אז איך אתה אומר שהשכינה ירדה איתם? אומר היערות דבש, ומי שמדבר על זה בהרחבה גדולה מאוד, זה אור החיים הקדוש בפרשת ויגש. אומר אור החיים הקדוש, ודאי שהשכינה יורדת. ודאי שהשכינה לא יורדת. השכינה יורדת או לא יורדת? תחליט. אומר אור החיים הקדוש, שכינה זה מ-1 עד 1,000. 1,000 זה גילוי שכינה הכי גדול שיש בעולם. זה ודאי לא יורד למצרים. אבל שכינה מינימלית, משהו משכינה יכול לרדת למצרים. מה שהגמרא אומרת ששכינה לא יורדת לחוץ לארץ, הכוונה בגילוי שכינה שהיה בבית המקדש, גילוי שכינה שהיה במים עד הר סיני, זה לא יורד. אבל משהו שכינה ודאי יורד. הרי פרשת שבוע שעבר כתוב, הישתחו ישראל על ראש המיטה. למי הוא השתחווה? לשכינה. אז מה אתה אומר שיש שכינה? אז יש שכינה. אומר אור החיים הקדוש, שכינה יש קטן, יש יותר קטן, ועוד יותר קטן, ויש יותר גדול. שכינה זה מינימום ומקסימום. אתה מבין, הוא אומר, שאם המשנה אומרת לנו, מיני שעשרה שיושבים שכינה כנגדם, שנאמר, ומיני ששניים שיושבים שכינה כנגדם, שנאמר, עד נדברו יראי השם איש אל רעהו, ומיני שאחד שכינה כנגדו, של אור החיים הקדוש, אם אחד כנגדו, מה אתה צריך לכתוב עשרה? תעשה קל וחומר. אם אחד שכינה כנגדו, על אחת כמה וכמה, שעשרה? אומר אור החיים הקדוש, עשרה, זה עשרה גודל שכינה כזה, שניים גודל שכינה כזה, אחד גודל שכינה כזה, איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם כזה, בית כנסת כזה, בית מדרש ככה, זוג, הכל במידה מסוימת, הכל בממדים של שכינה. אז אמנם כתוב שיוכבת השלימה את המניין, וכתוב ששכינה השלימה את המניין. שואל, איך יכול להיות שכינה השלימה? הרי שכינה לא יורדת. שכינה במלואה לא יורדת, אבל שכינה בקטן יורדת, גם יורדת. רבותיי, אני רוצה לומר דבר יסוד ממש מבהיל. ברמה מפנו, רבי מנחם עזריה מפנו, אומר, ואותו דבר תמצאו ביערות דבש, אבל יערות דבש זה לא כתוב במפורש, זה כתוב, אבל צריכים לדקדק את זה במילים, ברמה מפנו זה כתוב במפורש. כשהגמרא אומרת שיוכבת השלימה למניין השבעים, ומצד שני אומר הפרקי דרבי אליעזר, שמי שישלים למניין השבעים הוא הקדוש ברוך הוא, אומר הרמה מפנו, שניהם נכונים. היה חסר אחד למניין, והקדוש ברוך הוא ליווה את בני ישראל מארץ ישראל עד החומות. שהגיעו למצרים, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא ממשיך איתכם. אבל אני שולח נציג שייצג אותי במצרים. מי הנציג שייצג אותי במצרים? יוכבת. יוכבת היא המייצגת אותי. מה אמרתם? ואנוכי ארד עמך מצרימה, יוכבת היא המייצגת את האנוכי. איך יוכבת מייצגת את האנוכי? אומר הרמה מפנו, למה קוראים לה יוכבת? למה קראו לה יוכבת? יכול לקרוא לה שרה. מה פתאום יעקב אבינו קרא לה יוכבת? אומר הספר רמה מפנו, יוכבת זה שם של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אם אתה לוקח את האותיות של יוכבת והופך אותם, השם שלו הוא כבודי, זה יוכבת. אם תיקח את הגימטריה של כבודי או יוכבת, כמה אתה מגיע לגימטריה?
42, והוא שם מבית המייצג את הקדוש ברוך הוא במצרים. אנוכי ירד עמך מצרימה, זו יוכבת, ואנוכי אהלך גם הלא זה יוכבת. למה? כי יוכבת היא ירדה איתנו למצרים, ויוכבת חיה עד אחר היציאה מן החומות. אומר הספר מביט בספרו בית אלוקים בשער היסודות, שלכן היא נולדה בין החומות. מה זה בא לומר בין החומות? אני יורדת איתכם למצרים ואני חוזרת איתכם בחזרה, כי מעולם לא ברח עבד ממצרים. אומרת יוכבת, אני יורדת איתכם ואני יוצאת איתכם, ואני אחראית לכך שאתם תצאו ממצרים. איך אני אחראית? כי אני אבי במצרים שלושה ילדים. מי הם הילדים? משה, אהרון ומרים. אלה שלושת הגואלים שאמורים להוציא את עם ישראל ממצרים. אז שהקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי ארד עמך, זה אנוכי. מי זה אנוכי? אנוכי זה יוכבת שמייצגת את הקדוש ברוך הוא בירידה למצרים. פלא מופלא מה שכתוב כאן. אם ככה אומר, אומר הספר רמה מפנו, תבין טוב, שיוכבת השלימה למניין השבעים, ושכינה השלימה למניין השבעים, זה היינו הך. כי השכינה מיוצגת במצרים על ידי יוכבת. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלך לסגור את הפינה. אומר המבית בספרו בית אלוקים, שער היסודות פרק כ"א, והנה, בואו ראה, אמרם יכל להתחתן עם מי? יכל להתחתן עם בנות בנות גילו. הוא בחר להינשא דווקא עם מי? דווקא עם יוכבת. יוכבת מבוגרת ממנו עשרות שנים, אישה שהיא דודה שלו. למה? לפי שרצה אמרם להידבק ביוכבת שהיא בת לוי, ולא במישהי אחרת שהיא נכדת לוי. למה? על פי דברנו זה פשוט, הוא רצה להידבק במייצג את השכינה במצרים. מי מייצג את השכינה במצרים? יוכבת היא המייצגת. אם יוכבת היא המייצגת, בחר אמרם להיחקות ולהתחתן דווקא איתה, עם האישה שמבוגרת ממנו בעשרות שנים. יש לך בנות בעוד גילך, מה אתה הולך אליה? הוא רצה להיות דבוק בשכינה. אתה רוצה להיות דבוק בשכינה, מי האישה שמייצגת את השכינה? זו יוכבת. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר המבית עוד תירוץ אחד. אומר המבית, לכן היא נולדה בכניסתם של ישראל למצרים, וחייתה עד מתי שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, כי היא חייתה יותר מ-250 שנה. חייתה, למה? אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי אהלך גם הלא, אני גם יכניס אותך לארץ ישראל. 210 שנים עד שיצאו, 40 שנה במדבר, פירוש הדבר שהיא נפטרה בארץ ישראל אחרי שנכנסו. והשלה הקדוש כותב, הוא מקום מנוחתה של יוכבת בטבריה. כך כותב השלה הקדוש. אומר הספר מבית, אם תחבר את שנותיהם של שלושת הגואלים בשעת הגאולה, משה בן 80, אהרון בן 83 ומרים בת 86, קיבלת את המספר 249. זה הזמן מהרגע שנכנסו ישראל למצרים עד הרגע שנכנסו ישראל לארץ. לכל זה אחראית יוכבת. אם אלה הדברים, הייתי רוצה ברשותכם לדבר על החתן אמרם. יוכבת נשארה רווקה עד גיל 100, 110. התחתנה בגיל מה? בגיל 123 או 124, אז היא התחתנה. מי החתן? בחור צעיר, אמרם. מתחתנת איתו. מה יש באמרם? חז"ל אומרים, אמרם גדול הדור היה. אמרם ראש הסנהדרין היה. אמרם דורשים עליו חז"ל. בפסוק בויקרא רבו פרשה ב', אדם אחד מאלף מצאתי ואישה בכל אלה לא מצאתי. זה אמרם וזו יוכבת. אדם אחד מאלף מצאתי. מה יש באמרם? אומר הרמה, אומר הספר רבי צדוק הכהן מלובלין, אתה יודע מה יש בו? גם היפה תואר מביא את זה במדרש. הגמרא במסכת בבא בתרא
בדף י"ז כמדומני, והגמרא בשבת בדף נ"ה, אומרת הגמרא ארבעה אנשים מתו בעולם הזה בלי אבון אחד. ארבע. הראשון שבהם בנימין בן יעקב, השני שבהם אמרם אבי משה, השלישי ישי אבי דוד, והרביעי כלאב בן דוד. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, למה נאמר אצל בנימין בן יעקב ואצל אמרם אבי משה? אם אצל הראשון אמרת בנימין בן יעקב, מה היית צריך לומר אצל אמרם? אמרם בן קהת. אתה משנה פה, מצד אחד אתה כותב בנימין בן יעקב, אחרי זה אתה כותב אמרם אבי משה. הגעת לדוד המלך, מה אתה אומר? ישי אבי דוד. כשאתה מגיע לכלאב, מה אתה אומר? כלאב בן דוד. מה זה, מה החלוקה הזאת? אחד הוא אבא, אחד הוא בן. חשוב הוא שצרף. לא חשוב. אומר הספר רבי צדוק הכהן מלובלין, כל אחד מטרת ביאתו. בנימין זכה להיות זה שמת בעטיו שנחש מכוח יעקב. אמרם זכה להיות נקי מעטיו שנחש בגלל מוישה. כי כדי להביא את מוישה רבינו לעולם צריכים להתחתן עם יוכבת. שיוכבת את מי מייצגת? את השכינה. לא יכול להידבק עם השכינה רק מישהו שמת בעטיו של נוחוש, בן אדם שאין לו שום אבון. אם ככה תבין טוב מאוד שלחתונה הזאת אלוקים מושיב יחידים ביתה. זה לא חתונה רגילה, זה לא חתונה קונבנציונלית. מחברים פה בין שני אנשים שאחד מייצג את השכינה והשני צריך להיות בן אדם שאין לו שום אבון. אומר המדרש בפרשת השבוע, אתה רוצה לדעת מה הדרגה של אמרם? שהקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה, מה הוא אומר לו? אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. למי זה אלוקי אביך? מי זה אבא שלך? אמרם, אמר מוישה רבינו. הקדים הקדוש ברוך הוא שמוי של אמרום לשמם של האבות הקדושים. הקדוש ברוך הוא אמר לי, אני האבא של אמרם, אבא של אברהם, אבא של יצחק, אבא של יעקב. זה הסדר? זה הסדר? קודם כל צריך להיות אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, אחרי זה אלוקי אמרם. שמח משה שמחה גדולה שהקדים אביו לאבות הקדושים. מה הכוח הזה? הכוח הזה זה בגלל דבר אחד, כי אמרם מת בעטיו של נחש. אברהם היה לו כוח שהיה כביכול במעלה יותר מהאבות הקדושים. אף אחד לא הגיעו לדרגה של מת בעטיו של נחש. מי הגיע? אמרם אבי משה. אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. שמח משה שמחה גדולה שהקדים הקדוש ברוך הוא שמו של אמרם לשמם של אבות. פירוש הדבר, החתונה הזאת זאת לא חתונה רגילה, זה חתונה שבו הקדוש ברוך הוא יושב, אלוקים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. הוא יושב כדי לחבר בין מי? בין אמרם לבין יוכבת. יוכבת מייצגת את השכינה, אומר הרמה מפנו. אמרם מייצגת עניין האנשים שנטולים מכל חטא ואבון, כדי להוריד נשמה של מוישה רבינו, שמשה רבינו מעיד על עצמו ביום פטירתו כשבא השטן לקחת ממנו את הנשמה. אומר משה לשטן, אל תיגע בי. למה? אתה יודע למה? אני כשהייתי תינוק הייתי בן יומי, אומר לו מוישה רבינו. שאל אותו השטן, איזה כוח יש לך מכל באי עולם שאתה אומר אל תיגע בי? אמר לו, אני בן אמרם. מה בן אמרם? שוב, אני בן שנולדתי מאחד שאין בו שום חטא ומת בעטיו של נחש. ומה יש לי? שיצאתי ממי אמי מהול הייתי ולא נצרכתי למילה, ובו ביום שנולדתי התחלתי לדבר,
מוישה רבינו מעיד על עצמו, נולדתי, דיברתי עם ההורים שלי והלכתי ברגליי ביום שנולדתי ודיברתי עם אבי ואמי ואפילו חלב לא ינקתי. אומר היד יוסף, עוד לפני שאמא שלו התחילה להניק אותו הוא פתח את הפה והתחיל לדבר, וכשהייתי בן 3 חודשים קיבלתי נבואה ואמרתי שעתיד אני לקבל תורה מתוך להבי אש. ילד בן 3 חודשים, זה מוישה רבינו. ותצפנהו 3 ירחים ותפתח את התיבה ותראו והנה יהיה נער בוכה. אומר חזן, מה ראתה? בתיה בת פרעה ראתה שכינה אמו. ברגע שנולד מוישה רבינו, מה כתוב בתורה? ותראה אותו כי טוב הוא. מה זה כי טוב הוא? מה זה טוב הוא? אומרים חז"ל, הייתה שכינה אמו, היה אור בבית של מוישה רבינו. שואל הכלי יקר, מה זה האור הזה? איזה אור זה? ותראה אותו כי טוב הוא, נתמלא הבית כולו אורה. איזה אור? אומר הכלי יוקר במקום, אור הזה מסמל שמוישה רבינו משולל מן החומריות מכל וכל, והיה מאיר משני חלקיו גוף ונשמה, וזה היה הבית האנושי שלו מלא אורה. ונס זה יוכיח על מהותו לעתיד, ונראה שעל מציאות אור זה שנולד עמו כתיב ותפתח ותראו את הילד. מהו ותראו? אמרו חז"ל שראתה שכינה עמו, ושכינה מן דחר שמי, אלא ותראו קאי על מציאת האורה אשר הזכיר לפנים באומרו כי טוב הוא, ואותו אור ראתה עם הילד, כי עת משמש במקום אם, ובזה היה נראה כנער גדול, כי נתחברו יחד הילד והאור. רבותיי, מדברים כאן על לידתו של משה רבינו, האדם השלם ביותר בבריאה, האדם המושלם מראשיתו. האדם הזה מושלם בלידתו בשכינה עמו. ביום שהוא נולד הוא כבר מדבר עם ההורים שלו, 3 חודשים הוא כבר מתנבא. יש לנו מושג מי זה מוישה רבינו? יש לנו מושג מי זה ראש הנביאים? יש לנו מושג מי האדם שנקרא בפרשת וזאת הברכה? וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש. זה מעלתו של מוישה רבינו. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. מוישה רבינו היה צריך להיוולד, וכדי להיוולד היה צריך מוישה רבינו להיוולד מצורה כזאת של אנשים שמחוברים באופן מוחלט לקדוש ברוך הוא. אומרת התורה, וילך איש מבית לוי. זה לא אמרם, זה לא יוכבד. מדברים כאן על השכינה הקדושה שהתחברה עם אדם ששייך למצב של אדם הראשון לפני החטא, מת באתיו של נוחוש. אתיו של נוחוש פירוש דבר במדרגת אדם הראשון לפני החטא. זה חיבור עליון כדי להביא לעולם את מוישה רבינו. ממילא הפרשה הזאת אין בה שמות. השמות, אומר המהר"ל, מבטאים דברים מסוימים ששייכים לאדם. כשבן אדם נולד אצל מישהו, אתה אומר, הוא ינק מהתכונות של אבא שלו. אבא שלו היה כזה, גם הוא כזה. אומרת התורה, מוישה רבינו נולד בגלל תכונה מיוחדת. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. הוא נולד במשפחה ששייכת ללגיונו של מלך. אתה יודע איפה מונים אותם? מונים אותם מהבטן, הם נמנים. אתה יודע למה הם הפכו להיות לגיונו של מלך? לא בחטא העגל. לגיונו של מלך הם הפכו להיות כשיעקב אבינו עבר את מעבר יבוק. מגיע אליו שרו של עשיו ואומר לו, הבטחת לקדוש ברוך הוא, וכל אשר תיתן לי אסר אסרנו לך, למה לא הסרת את הילדים שלך? יש לך 12 ילדים, למה לא הסרת אותם? אמר לו, אתה צודק. מיד הפריש יעקב אבינו 4 בכורות. יש לו בכור אחד ראובן, בכור אחד יוסף, יש לו דן ויש לו גד, שם אותם בצד, נשאר לו 8. התחיל לספור, שמעון, לוי, יהודה, סופר עד הסוף, יש לו עוד 8. הגיע לסוף, התחיל מחדש. 9 שמעון, 10 לוי. לקח את לוי ואמר למלאך, בבקשה, קח, זה מעשר שלי. מיד ירד גבריאל פרקי דרבי אליעזר. ירד גבריאל המלאך ולקח אותו לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, קח אותו. זה מעשר שנתן אותו יעקב אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא ללוי, כשם שמלאכי השרת משרתים אותי למעלה
כך אתה תשרת אותי למטה. כך אומרים חז"ל. כיוון שירד המלאך ולקח אותו למעלה, התרוממו שבט לוי להיות נמנים מהבטן, הם הופכים להיות ליגיונו של מלך. מהליגיון של מלך הזה, אומר המהר"ל, התורה לא כותבת שמות. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. למודו השבט הזה להיות נמנה מהבטן. השבט הזה כבר קדוש מרחם. זה המעלה של השבט הזה. לא משנה מי האבא שלו, לא משנה מי האמא שלו. אבל אומר המהר"ל, וכשכבר נולד משה רבינו, בחר הקדוש ברוך הוא להביא אותו אצל האנשים הכי מתאימים, אצל יוכבד שמייצגת את השכינה כמו שאומר הרמה מפנו, ואצל עמרן שהוא כמו אדם הראשון לפני החטא. שני אנשים כולם דבוקים בשכינה 24 שעות ביממה. המעלה המקסימלית הורידה לנו את משה רבינו. חז"ל אומרים, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. הגאולה העתידה תהיה כמו שמשה רבינו היה נותן התורה, כך הגאולה האחרונה גם כן תהיה בהתחזקות בלימוד התורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שננצל את הימים האלה להתחזקות בתורה, עד שנזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.